בשביל מה? אבל בשביל מה? למה לא לתת לילדים לבד לרצות לבוא אליהם? כל הזמן יותר... היא אומרת לבת שלי, זה את קובעת, אם תגידי להם לבוא הם יבואו. היא אמרה לה, אבל אנחנו לא באותה דעה. את חושבת שזה הורים גרושים, אני לא חושבת כך. אנחנו לא באותה דעה. אני לא אמרתי לילדים לא ללכת, הם לא רוצים, זה טבעי, הילדים רוצים להיות בבית, הם רוצים להרגיש ביטחון, אצלנו, פה הם מרגישים, אנחנו ההורים שלהם, הם רוצים להיות איתנו, אצלכם הם אורחים, אז הם לא רוצים בחג להיות לבד, אתם לא רוצים אותנו איתם, אתם רוצים רק אותם, אין להם את הביטחון, אם הייתם מזמינים גם אותנו, אז היו שמחים לבוא, אבל אתם לא מזמינים אותנו, אז הם לא רוצים, מה זה לא טבעי? מה זה? מה, עם החג? תראי, עם הילדים, הנה הילדה עוד לא, קודם כל הילדה עוד לא הגיעה מאילת, היה להם טיול באילת, הגדולה. היא לבד לפני שבוע באה לראיה ואמרה, ראיה, תראי, יוצא חג ושבת יחד, אני לא רוצה לנסוע. היא אמרה לה, חכי, נראה מה יהיה. תראי, זה לא בלתי אפשרי להחליט להישאר פה, אבל... בינתיים אני מעדיפה לנסוע. אם הנכדים שלי יהיו פה, אולי אני מחליט להישאר. בוא אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד, שב תנוע אביב, אשתי סובלת מאוד. אני מאוד רוצה לשמח אותה, אני לא יכול. היא מרגישה שזו המכה מאוד מאוד קשה. למה? היא רואה את הנכדים מול העיניים. ולנכדים יש להם חלל הזה. תראה, אני מחפשת איזה סיר מתאים למה שאני צריכה. כי שוב, זה לא כל הכלים שלי, זה לא... הבנות שלי, הן כל הזמן דואגות, אם אל תעבדי קשה, אם אל תעבדי קשה. הן כל כך מבינות את המעבר הזה, והן יודעות שזה היה מאוד חשוב לי, המטבח הגדול שהיה לי, ושהייתי יכולה להכין בקלות יותר ולהזמין את כולם. פתאום לבוא למצב הזה, אז כל הזמן, אמא, אל תבשלי, אמא, אל תאכלי אצלנו, אל תבשלי. מה זה לא לבשל? מה, זה פתאום, מה קורה שאני לא אבשל? באיזשהו שלב אני אתייאש מהבית הקטן הזה, למה? כי בסך הכל המשפחה גדלה, כן? אז מה עושים? נראה, אולי נעשה איזה צלחה פה, מרפסת בחוץ, שיהיה אפשר לאכול ביחד כולם. בהתחלה הייתי בתוך עניינים, ראיתי שמחלקת הרווחה עושים הרבה מאוד טעויות. הרבה מאוד טעויות עשו. גרמו צער גדול במשפחה. הפסיכולוגים האלה, שלא הבינו את הנשמה שלי. הם לא הבינו את המסירות נפש של אשתי והבנות שלי. חששות ממה? שיהיה יותר גרוע? תמיד יש יותר גרוע לפני האישה שעומדת ללדת. הצירים הכי קשים לפני הגאולה, לפני הלידה. אותו דבר גם עכשיו, מה יכול להיות יותר גרוע? אז כנראה שיהיה יותר טוב. אז מה יכול להיות כבר יותר גרוע? בסוף התינוק נולד, זה מה שחשוב. כבר אין, אני כבר לא...
חוששת מה יותר גרוע, היה לי כבר גרוע מספיק. אני חושבת שבתות לסוף. אני אקח להם עוד רבע שעה את האוכל. אחר כך הם יבואו, ניתן להם לאכול. הם נוסעים מחר לירושלים. טוב, להתראות. נסיעה טובה. מה היו רוצים טליה ובנימין בשלדים? איפה יגורו? איזה חינוך יקבלו? איזה חיים יקבלו? בעיר, בירושלים? בשום אופן. מי ימשיך את הדרך של אב ואמא? רק את המשפחה שלי. למעשה לא היה צריך להיות מאבק. לא היה צריך להיות מאבק, ההפך, אפשר לראות בזה חיובי. שתי המשפחות רצו לגדל את הילדים, והלוואי על כל יתום שירצו לגדל אותו כל כך הרבה אנשים. זה טוב, זה דבר טוב, זה לא שלילי. אבל מה, סוף סוף צריך להחליט מי מגדל. סוף זה טוב שכולם רוצים, אי אפשר שכולם יגדלו. לעשות רגע לחמניה. בבקשה, לעשות לחמניה.
Our medical research topics have been sexy rather than pedestrian. Next week, we revert to a more traditional medical topic, parasitology, and discuss sandflies and cutaneous leishmaniasis. We will also explore low-tech devices, vertical mesh barriers to stop the disease. Is there a parallel way to deal with sandflies that clog up the peace process? Join us for Sandflies and Parasites. I'm biased, of course, but I thought that was a terrific show. We do try to bring you the best in informative and educational programming on Israel and the Jewish world. If you have any comments, suggestions, ideas, please drop us a line. Become a member and support our programming. Join now. I hope you'll tune in next week. I'm Howard Edelman. Good night until then.